הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד ואחד מכם, כל אחד ואחד מכם. למה? כי הוא ברא אתכם יש מאין, הוא מחיה אתכם כל שנייה ושנייה, כל אחד ואחת מכם הוא מחיה אותך כל רגע ורגע. והאהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו היא אין סופית, אין סוף של אהבה, אין סוף של טוב, אין סוף של רצון רק לעזור לנו. האם הקדוש ברוך הוא ייתן למישהו בעולם לפגוע בך, להרע עליך, בלי שהוא ירשה בכך, בלי שהוא ירצה בכך, בלי שהוא ידע שזה לטובתך? התשובה היא לא. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, דפקת על פטיש, ובלי כוונה דפקת על האצבע, לפני כן גזרו עליו מלמעלה. גזרו עליו מלמעלה זה אומר שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, גזר על זה מלמעלה שאתה תקבל כך וכך. הקדוש ברוך הוא ככה גזר, ואם הוא לא היה גוזר, לא היה קורה בחיים שמישהו היה לוקח לך, נותן לך, לא מחזיר לך. יש הרבה אכזבות בחיים. אני אומר לכם את האמת, אנשים, מה זה אכזבו אותי? אני לא מאוכזב, כי אני מסתכל על החיובי. חייבים לי כסף. הם באו אליי, בחרו אליי, התחננו אליי, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי. כשהיה לי, נתתי להם משלי. כשלא היה לי, נתתי להם מגמח. אני לקחתי הלוואה מגמח ונתתי להם. היה לי מקרה כזה לפני כמה שנים. בן אדם שבא אליי ככה, פרצוף שלו נפוח, אומר לי, הרב, אם אתה לא משיג לי 30,000 שקל, רוצחים אותו. אמרתי, מאיפה אני אביא לו 30,000 שקל? אמרתי לו, דבר איתי מחר, אני אחשוב על זה. הלכתי לישון בלילה, כל הלילה אני חולם איך שרוצחים אותו. אני אומר לכם את האמת, כל הלילה חלומות ביוטים באים לי. כל הלילה אני חולם שהורגים אותו ותופסים אותו ומפרקים אותו, והוא בא לי, הוא בא, הרביצו לו מכות רצח. השוק האפור, הוא חייב 30,000 שקל. התקשר אליי למחרת, אמרתי לו, תבוא, לקחתי 30,000 שקל הלוואה מגמח. אמרתי לו, איך תשלם את הכסף? אמר לי, אני אתן לך 3,000 שקל בחודש. 10 צ'קים, 3,000 שקל בחודש. אמרתי לו, תביא את הכסף, אתה תבוא, תיקח 30,000 שקל. נתתי לו צ'ק מהגמח, 30,000 שקל שאני לקחתי. מגיע צ'ק ראשון, חזר. צ'ק שני חזר, צ'ק שלישי אמרתי לו, אל תפקיד בכלל, הבן אדם נעלם, סגר את הטלפונים, נעלם לי לגמרי לגמרי, וגם לא ניסיתי לרדוף אחריו. ברגע הראשון הייתה לי אכזבה, אין לי אכזבה. עכשיו אין לי אכזבה. אני שילמתי מכספי שלי 3,000 שקל כל חודש, להחזיר את הכסף לגמ"ח, ושלום על ישראל. נגזרה עליי גזרה שאני אפסיד 30,000 שקל. יכול להיות שחס ושלום הייתה גזרה יותר קשה, שבר ביד, שבר ברגל, ילד חולה, איזה גזרה הייתה עליי? משמיים ריחמו עליי ואמרו, יגאל כהן, אלו המעות כפרתך, חליפתך, תמורתך. אלו המעות ילכו לאבדון ואתה תיכנס לחיים טובים מול שלום. אין מצב בעולם שמישהו ייקח לי 30,000 שקל בלי שהשם יתברך יגזור ככה. אין כזה סרט, אין בעולם, גם עם כל צבא העולם יבוא וינסה לקחת עכשיו ממך דולר אחד, שקל אחד, 10 אגורות, הוא לא יכול אחי. אין, אי אפשר. בורא עולם הוא מלך העולם. מלך העולם, הוא שולט על כל הנבראים בצורה המקסימלית. המוח שלו, הוא קיבל הוראה ממנו ללכת לרב יגאל, לבוא אליי ככה. אני עכשיו, אני מאוד רגיש. אני יכול לפקוט. אני לא בוכה ליד אנשים כדי לא לשבור אותם. אבל אם הייתה לי רשות, הייתי יכול לפקוט איתו. היום בא לי בן אדם, אומר לי, אין לי טיטולים. אם עכשיו הייתי יכול, הייתי מתחיל לפקוט. בן אדם שיש, הוא בא עם התינוקת שלו, אני מכיר אותו, הוא בן אדם מסכן. שאין לו כסף לטיטולים, אני יכול לפקוד, זה כואב לי. מי נתן לו בראש לבוא לרב יגאל? בורא עולם! הוא השליח! בורא עולם אמר לו, תלך לרב יגאל, קח ממנו 30,000 שקל, ותחזיר או לא תחזיר, זה בחירה חופשית שלו, אבל לגביי, אני קיבלתי גזרה שה-30,000 שקל האלה יילקחו ממני. למה? ודאי שזה לטובתי.